אז אני ושיר הולכות למתוח את לירן, החברה הטובה שלי מבית האח הגדול. בואו נראה אם היא תזהה את הקול שלי. הנה לירן. אחותי, את לא מבינה. מה קרה? את לא מאמינה, מתקשר אליי עכשיו. את עובדת אליי? לא, תקשיבי, אוסם! אוסם? אוסם, הם רוצים לתת לי קמפיין לבמבה אדומה, אני באלה. אמרתי עליי! יו! נשבע לך בהקר לי, מה עושים? מה, כמה לקחת? כמה כסף לקחת? רגע, תשמעי, תירגעי. כן, אני אשמעי, נו. מה רוצים שתעשי? זה דיגיטל, זה טלוויזיה, זה גם... הכל, טלוויזיה, זה הכל. פרזנטורית, אחותי, פרזנטורית. לפגישה איתם, בחייאת, נו. ברור שאני אבוא איתך. הוא הולך לעשות ג'ובות. אבל שרים, את לא אומרת לאף אחד, את שאתה חוזר את החוזה, את שומעת אותי? למה לא? יום, אני מתה אבל לספר לכולם. שרים, את לא נשמעת כמו עצמך. אני... אתם עובדים עליי? אני קצת חולה. לירן, את לא מתביישת? גרתי איתי חודש באח הגדול, חודש, את לא יודעת לזהות את הקול שלי, את לא מתביישת? מה קורה, לירן? זאת שיר זהבי החקיינית של שרים? אבל שיר תותחית, בגלל זה מנטלה. החיים שלנו שרופה לה, איך אנחנו... הורסת!